איך קוראים למנהלת סמינר שלך, ועד כמה היא מוכרת לציבור הרחב. אני חייבת לספר לכם על שיחת טלפון שסיימתי ממש עכשיו. התקשרה אליי מישהי לצורך איזשהו פרויקט, ובעצם ביקשה ממני אם אני יכולה לתת לשם של מנהלת סמינר מאוד מאוד מוכרת ומפורסמת, שכאילו כשמזכירים את השם שלה ישר יודעים על מי מדובר. ובאמת שלא עלתה לי אף מנהלת סמינר לראש. לא קפץ לי איזה שם חוץ משרה שנירר. וחשבתי על זה שדווקא מנהלים, למרות שאנחנו יודעים שהם עושים הרבה פחות בתוך הסמינרים, דווקא אני מכירה הרבה, כאילו יש את ליברמן ומנדלסון וכהנא ווולף וכאלה. ואז כן עלה לי איזשהו שם, וזה היה הסיפור הכי עצוב, זה בעצם ציוויה רוטנברג, המנהלת שהייתה בסמינר מעלות, שפגעה בתלמידות, ובזמנו עשינו איזושהי הפגנה מול הסמינר. ומה שהכי עצוב בעצם זה שזה השם היחיד שעלה לי. זאת אומרת, מנהלת שהתפרסמה לא בגלל דברים טובים, אלא רק בגלל שהיא פגעה בתלמידות שלה. איזו תעודת עניות זו שמנהלת יכולה להשקיע כל כך הרבה שנים בסמינר שלה, ויש סמינרים טובים. ובסופו של דבר אנחנו, נשים, בנות, נערות, שלא למדנו אצלה בסמינר, אנחנו לא נכיר אותה, כי היא לא הסיפור כאן, אלא המנהל שעל שמו נקרא סמינר, שהוא הנשיא של האירוע הזה, ובסופו של דבר המנהלת היא לא מוכרת, ומי שמוכרת זו דווקא זו שהתפרסמה לרעה.